הבאים לכפר הנוער אלוני יצחק. הכפר הוקם ב-1948 ומשלב בתוכו בית ספר, פנימייה ומשק חקלאי. מאז הקמתו ועד היום לומדים ומתחנכים בו תלמידים מכל קצוות הארץ והעולם, הזוכים למסגרת חמה ומקדמת, מגוונת וערכית, המשלבת לימודים, חיי חברה ועבודה בכפר. אנחנו, בכפר הנוער אלוני יצחק, מציעים לתלמידינו סביבת לימודים איכותית ומענה, המספקת חוויית לימודים יוצאת דופן. לרשות תלמידינו מגוון רחב של מתקני ספורט ופנאי, שעות חוגים והעשרה, המאפשר לכל תלמיד ותלמידה לפתח את כישוריו באווירה מקדמת ומעצימה. באלוני יצחק יש מסורת חינוכית מפוארת. להתחנך בכפר זו חוויה בלתי נשכחת. אתה צובר חברויות לכל החיים ומיומנויות חיים אישיות ובין אישיות, שהם כלים לצמיחה והשתלבות בכל מסגרת בעתיד. באלוני יצחק החניכים הם חלק מקהילה חברתית, תוססת וחמה. אנו מאפשרים לכל נער ונערה להעצים את החוזקות שלהם בכל התחומים בכפר. תלמידי אלוני יצחק עובדים בענפי השירותים הקיימים בכפר במסגרת של יום עבודה בשבוע. זוהי תרומת כל תלמיד לחבריו ולקהילה. התלמידים מתנסים בעבודה עצמאית, באחריות אישית ושיתוף פעולה. התלמידים שותפים לכל תהליך הגידול, הצמיחה והמחירה של תוצרת המשק. במשק החי עובדים התלמידים ולומדים על אורח החיים הייחודי לכל בעל חיים. התלמידים לוקחים חלק בהאכלתם, גידולם וטיפוח סביבת המחיה של בעלי החיים. באלוני יצחק, בית ספר 6-שנתי המעניק חוויית למידה ייחודית. הוא מוביל פדגוגיה חדשנית תוך קידום כל תלמיד להצלחה אישית. תלמידינו יכולים לבחור בהיקף מוגבר של 5 יחידות לימוד, במגמות חקלאות, ביולוגיה ופיזיקה. ובנוסף, בהנדסת תוכנה, מוזיקה, אומנות, תקשורת, רוסית ומגמת מיומנויות העתיד. לתלמידים עולים קיים אולפן לעברית ומסלול מיוחד לבחינות הבגרות. בבית הספר אנו פועלים מתוך הבנה שהתפקיד שלנו הוא לתת לתלמידים את הכלים להצליח בחיים. הלמידה היא בקבוצות לימוד קטנות, עם יחס אישי, יש כאן מקום לכל תלמיד. אנו מזמינים אתכם להגיע ולהתאהב כמונו במקום. באלוני יצחק מתגוררים בתנאי פנימייה נערות ונערים משכבות ז' עד י"ב, ילידי הארץ ועולים ממדינות רבות בעולם. החניכים זוכים למגורים איכותיים ביותר, הכוללים חדרי שינה גדולים, מרועטים ומטופחים, ואינטרנט במבנים. הפנימייה מהווה בית שני עבור החניכים. צוות הפנימייה ערכי ומסור, מעניק ביטחון ותחושת שייכות לחניכים, ומפתח את היכולת שלהם לשאוף ולחלום על תמונת עתיד חיובית ומשמעותית. נוכחות של מבוגר משמעותי לצד עשייה חינוכית מגוונת, הם המתכון להצלחה עבור חניכי הפנימייה. בשעות אחר הצהריים והערב זוכים חניכי הפנימייה לפעילות חברתית ומגוון חוגים. מהרגע הראשון שהגעתי לכפר, הכפר תמך, חיבק, אהב, אף פעם לא ויתר, לא לי ולא עליי. אהבת האדם באשר הוא אדם, זה אחד העקרונות המובילים פה של המקום. אלוני יצחק זה בית ומשפחה, נקודה. בחירה בכפר הנוער אלוני יצחק היא בחירה בבית לחיים. אז אם גם אתם רוצים להיות חלק מחוויה ייחודית ואיכותית, אנחנו כאן בשבילכם.